בקיבוץ, אותי חטפו, השאירו אותי על אופנוע, על הצד, וכל הזמן פטסו איתי בשדות החרושים לכיוון חיר בחזה. הם פוצצו את הגדר, שבנו גדר אלקטרונית מיוחדת, ב2.5 מיליארד דולר, והיא לא עזרה כלום. אנחנו לשם, הם קודם כל אמרו לנו שהם אנשים שמאמינים בקוראן, והם לא יעשו לנו רע, הם יקבלו לנו את אותם התנאים שיש להם בתוך המערות. התחלנו ללכת במנהרות, שהאדמה היא לחה ויש לחות כל הזמן, והגענו לאולם, זה גדול, שם התרכזנו איזה 25 איש, אחרי איזה שעתיים, שלוש, הם הפרידו מהקיבוץ שלי, מקיבוץ מירוז, חמישה, ואת אותם החמישה שמו בחדר לחום. היו צמודים אלינו שוטרי משמר שלהם וחובש. והגיע גם רופא, ודאג שיש עוד יותר את אותם כדורים, כדורי בריאות. היינו שם על מזרונים, הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה, והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים שלושה, הבא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות, ואם לא היו תרופות, אותו דבר, אז הם הביאו תרופות שמגבילות. והוא היה פצוע ידיים רגליים, זה היה רחמנות לראות אותו. ישב הפרמדיק כל יום שעה, שעה וחצי, ריפא אותו. הביא אותו עכשיו למצב טוב יותר, הרבה יותר טוב. אנחנו היינו חמישה, וכאילו לכל אחד היה מישהו ששמר עליו. אלינו, הם דאגו לכל הפרטים, ויש פה מלא נשים ויודעות מה זה יקיין הנשים, הם דאגו שיהיה לנו הכל, שהשירותים יקרו כל הם יקרו, לא אנחנו.